אז מה קורה? היום אני הולכת לשחק בברול סטארס. המשחק הידוע, ברול סטארס. רוצים אני אראה לכם את הדמויות. This is so lame. אדגר, הציפור השחורה. יש פה את קולט, יש את שלי, ליאון, ג'סי, אל פרימו, ניטה, פיני, ריקו, דני מייק, פרנק, ילדה רעה. טוב, אתה לא צריך להגיד להם. איזה רע. תסתכלו. היום יצא לי, סוף, היום יצא לי אדום. Epic. זה אדום. תסתכלו. קרב מכריע סולו. התחלנו. יאללה, אני מתחיל משחק. ראשון. לאבא שלי. יש פה שתי אתגרים רגילים ושלוש אתגרים. שתי אתגרים. הציפור השחורה ושתי אתגרים רגילים. Lagging. So much tryhard. הרגו אותי. I could do this if I wanted to. 4,000. בוא נשדרג. בוא נחליט. תפסיקו לדבר. יואו, יש פה את לארי ולורי. You want to brawl? זה ולדימיר. בסה. אני לא מצליח. אולי נשחק עוד משחק אחד ונראה אם אני מנצח פה. עוד פעם משחק עם פרנק. תנו לי 10,000 לייקים ועוד מיליון. אני צריך לעשות פליי באטון, אני עושה תחרות עם החוקים. אני משיג יותר פליי באטון. אל תזלזלי. אל תזלזלי. השארתי בראולר שלישי. כבר טוב. אני מנצח. לצופים. תנו לי 10,000 לייק. תירשמו לערוץ כאן למטה. בכפתור. ולתת לייק. אמרתי להפעיל את הפעמון, לתת לייק, וגם יש פה שתי מרתוף. קרמל. נכון, גם אני.
צריך לנצח. טוב, מה צופים אולי? תתפללו שאני אנצח. ואין חברים שצופים בזה. אבל זה עדיין לא עלה סוף. הוא יעלה עוד 24 שעות. זה יעלה עוד כמה שעות. 24 שעות זה יעלה. זה אחותי שרה, אל תקשיבו לזה. אבל גיא, אם אני אשיג פליי באטון, אני אעשה לך יום אחר. אני כן. ניצחתי! בוא נשחק עוד משחק כדי להראות לך, כדי להראות לך. בסרטון הבא יעלה על סטמבל גייז ואני אראה לכם גם את הדמויות שלי בסרטון הבא. שתי פרן שזה דברים גני. אני אעשה לאחותי יום הכלים איתה ואני אצלם את הסרטון. לא, באמת. תגיעו ל10,000 לייקים, יהיה לי פליי באטון, מתי שיהיה לי פליי באטון. אתה אומר את זה בסוף הסרטון. ניצחתי! חברים, ניצחתי. אני אעשה עוד משחק עד סוף הסרטון, ואני רוצה להגיד לכם משהו לפני שמתחיל המשחק. אחותי, אני עושה ליום הכן אם אני מגיע זה עוד שנייה סוף. אני מביא לו פליי באטל. אני עושה ליום הכן לגאיה. מתי שאני מגיע לפליי באטל. ואם אחותי תפסיד, אני גם אעשה לה יום הכן. אמרתי גם לאביגיל, אם אחותי תפסיד. הורשת סרטונים! ככה אני אקרא לה, הורשת הסרטונים. אז אני לא עושה. חברים, אני לא אעשה לגאיה יום הכן.
עושה להם מנומקים. תשכחו ממה שאמרתי. טוב, אז אנחנו מקבלות את זה. חברים, צריך לעשות. נגמר הסרטון, ביי.